אליהו ליבמן, אתה יודע, שמעת את הביקורת, ואנחנו מאוד מנסים להימנע כאן מפוליטיקה בימים האלה בפרט, אבל היו מי שאמרו, מנסים לעשות כאן אולי הפרד ומשול, שמנסים לעשות, לייצר מחנאות בתוך, בקרב משפחות החטופים. ואני רוצה שתתייחס לטענות האלה, כי אני בטוח שהן קשות לך גם ברמה האישית, וגם כאבא, שהבן שלו עכשיו בעזה. אני רוצה להגיד לכל אנשים שאני מנסה רק להגיד טוב על עם ישראל, אבל פגעתם, לא מספיק החמאס חטף לנו את הילדים, פגעתם לנו עם סכין בלב. אנחנו שרוצים להגיע לראש הממשלה, רוצים לעשות את הכל, לשחרר את הבנים שלנו, אנחנו לא שתולים של אף אחד, הגענו כי היה חשוב לנו להגיע, להביע את דעתנו כל אחד, אני הגעתי לבד, אחרי זה הגיעו עוד אנשים, לשמוע, אני לא רוצה, לא יודע איך לכנות את העיתונאים האלה, בלי לדבר איתן, בלי להבין, בגלל השנאה שלהם לראש הממשלה, באמצע מלחמה שהבנים שלנו חטופים אצל האויב, זה מה שיש לכם להגיד? אתם פשוט איבדתם את זה, איבדתם את זה, אתם פגעתם בנו הרבה יותר, או חלילה, לא הרבה יותר, אבל פגעתם בנו קשות מזה שאנחנו דואגים לבנים שלנו, אבל אנחנו גם דואגים לעם ישראל, וזו דאגה שהיא יכולה ללכת ביחד, וצריך לכבד אותה. אף אחד לא יכול לקחת לעצמו פטרונות על מה שקורה, ואת המלחמות שלכם נגד ראש הממשלה, שהייתה בצורה מזעזעת לאורך כל השנים, ויש לי גם ביקורת על כולם, ונשמור את זה לאחרי המלחמה. כרגע צריך שנהיה מאוחדים, שנהיה ביחד. אני מאוד מכבד, ישבתי ביחד עם אמא, שהבת שלה בת 12, וחטופה, ואימא שלה, ואחיינים שלה, והיא רוצה עכשיו, זה מבחינתי, אני מבין את זה, אני מבין את הצורך שלה להסתכל כרגע על הבת שלה, זה לגיטימי. אבל גם לי יש דעה שאני אומר, המשמעות שאם נשחרר עכשיו מחבלים, או נעשה איזה משהו שיפגע בלחימה, וחלילה ימותו עוד כוחות הביטחון. תראו, הילדים שלי עכשיו בצו 8, אח שלהם חטוף והם בצו 8 בעזה, החתנים שלי בצפון, אחים ואחיינים שלי כולם בלחימה בכל החזיתות. אנחנו מבינים משמעות, אנחנו חפצי חיים, לא בחרנו את זה, אבל גם לנהל משבר צריך להסתכל על 100 שנים קדימה, ולא צריך לוותר על החזרת החטופים וחילוצם, אבל צריך להבין איך עושים את זה ברמה שלא יפגע בביטחון ישראל, וגם יחלצו לנו את הילדים, את כולם הביתה. בלתי מתקבל על הדעת שמכל מאבק ומכל דיון מנסים לחלץ פוליטיקה. לחלץ פוליטיקה ולהפוך הכל לפלגנות. אני חושב שאליהו ליבמן אמר כאן דברים שהם עמדה אמיצה, שאני מאוד, אף אחד לא היה רוצה להתחלף איתך, ואנחנו בטח לא ננסה לצבוע את זה בצבעים פוליטיים. אליהו ליבמן, עם הדברים האלה שיצאו מלב כואב ורותח, אנחנו נצטרף ונתפלל שתפגוש את הבן שלך בקרוב אליקים.